התרנגול ישן ראשון, כתבה ריקי זקן. התרנגול הולך לישון ראשון, כי הוא קם לפני כולם. קורא בקול להעיר אותם משנתם. לצעוק שכבר בוקר, למרות שהשמש טרם זרחה. התרנגול מתעורר גם לפני השמש, ומאיר גם אותה. קוקו ריקו, קוקו, בוקר בא. קוקו פרפר, קוקו דבורה, קוקו ריקו, להתעורר כולם. עוד חושך בחוץ, עוד מוקדם. כולם עדיין בתוך החום של עצמם. והתרנגול כבר קם, כי הוא הולך לישון מוקדם. האחריות מוטלת על כתפיו. אם לא יקום ראשון, מי יעיר אותם? קוקו ריקו, קוקו, בוקר בא. קוקו פרפר, קוקו דבורה. וכשהם מתעוררים, הוא חוזר לעוד שעתיים למיטה.